מנו, כאשר היה עם אבותינו, ענז בלבלת אשנו, שירה, עמך. ערכת עדיך מוזרות המצאון, ולא יגבו שגמון מים פצו ורמזו, ולא יגבו נעדיך. כמו נדון, כמו נעדיך, נעדיך, כמו יש לדון, תצא תורה. כבר אדוני, מהירות שלם, ברק שמית, אמר, על מה? תגיד רק אותך, כמו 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 אותך, בין דניאל ואלכסנדרה, משפחת דודו. שיפרו חיהו. אמן. חיים ארוכים. אמן. של שלום. אמן. של שמחה. אמן. של הלימודים. אמן. של עבודות התברך. אמן. של תארה. אמן. של תאורה. אמן. של אהבה לימודים. אמן. של עסקים. אמן. של מעיינרה. אמן. של עבודות צורתו. אמן. דניאל בן עזיז, בן עזיז פיינה, שמע דוד ושם שונה ושמע לו אשתו או בניו, הוא רוצה לחשב את כאן נכדים, ימי צאצאים, אלכסנדרה, בת יעקב ונחמיל, השם שלו חיה. מול הפעלה ובניה, ובנותי סגרים, נכדים, נינים, צאצאים. אמן. שם דרך רעותות איתי של בניה ובנותיה. שם דרך יעקב קובי בן דניאל ואלכסנדר, אלכסנדר, שם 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 ואלכסנדר השפר ובאת בשם דוטר ונחפת שמחתה אמן שם טהרה אמן ארוס גרדה אמן שם מרמן שם אמרנו את כולם נכון? עכשיו הזקן שם אמרנו את הכר יעקב בן יעקב בן פנחס בן פנחס שם אשתו, בניו, בנותיו, חדר וחשוב רצינו את הכרה לודמילה בת שיה בת פסיה, שיה ופסיה, שם זה נעיף מול הבניה, ואתם חזק מצגן, ממי מצאצאים? אגב, פנחס בן, פנחס בן יעקב ולודמילה, ששורו שורו לו אשתו, אמן, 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 תרים, כנצי בתורה, אשרי, אני אעזור לך, שכוח להרים, תגיד אם יש לך כוח, בסדר, זה לא כבר, אשרי העם שלך, לא, אשרי העם שלך, לא, לא, תשאירו לו שיעלה, תשאירו את השיעלה. אתה נפדני, נפדני מי. פחות, פחות שי. זה עזוב, זה עזוב אותה. רגע, איפה? אני מעל. בסדר, בסדר. רגע, תעשי את הסוכר בוזו שנייה. רגע, תעשי את הסוכר יותר. אפשר לדרוך עליהם. יאללה, תסתכלו כולם בספר תורה, בספר תורה של משה, צריך ככה, ככה, בספר תורה של משה, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו. תורת אמת נתן לנו, ברוך השם, ברוך השם.